וברוכים הבאים לפרק נוסף של תשובה ברגע, והפעם נלמד באוטוקאד מה עושים כפתורי העכבר. נעבור על הבסיס של הבסיס של מה עושה כל אחד מכפתורי העכבר, כדי שנדע איך לעבוד באוטוקאד בצורה יעילה, חכמה ומהירה. אז קדימה, בואו נתחיל. בכל עכבר סטנדרטי, בין אם הוא אלחוטי או לא אלחוטי, יש 3 כפתורים. בואו רגע נעבור עליהם. כפתור השמאלי נקרא עכבר שמאל, כפתור הימני נקרא עכבר ימין, כפתור אמצעי נקרא הגלילה או עכבר אמצעי. לכל אחד מהכפתורים האלו ישנם 2 תפקודים בלבד. לעולם לא תמצאו את עכבר שמאל עושה משהו שעכבר ימין היה אמור לעשות וההפך. אנחנו בשיעור הזה נעבור על כל אחד משני התפקודים של כל אחד מכפתורי העכבר. מצוין, בואו נראה מה עושה עכבר שמאל. עכבר שמאל עושה 2 דברים בלבד, הוא מסרטט ובוחר. בואו נראה דוגמה. אם עכשיו אני אקח את הסמן שלי ואניח אותו על גבי קו ואקליק עם עכבר שמאל, אני יכולה לבחור את הקו. איזה יופי. אם עכשיו אני אקח את כלי המלבן ואני אעשה קליק ועוד קליק, אני יכולה לסרטט מלבן. אז הנה, זה 2 דברים שאני יכולה לעשות עם עכבר שמאל, גם לבחור וגם לסרטט. בואו נראה עוד כמה דוגמאות לזה. אם עכשיו אני רוצה לבחור את המלבן, אז אני אקליק עליו עם עכבר שמאל, מעולה, אני עושה פה השלמה אוטומטית, אתם בבית יכולים להשלים בכל רם, ולתת לעצמכם נקודות על כל הצלחה. אחלה, אז בואו נמשיך, יש לנו פה מלבן שבחרנו אותו. איך זה עוזר לי שבחרתי מלבן? איך זה עוזר לי בחיים? ברגע שבחרתי איזשהו אובייקט, אני יכולה עכשיו לעשות איתו דברים. אני יכולה לשנות אותו, אני יכולה להרחיב אותו, להזיז אותו, למחוק אותו, לשים אותו על שכבה, לסובב אותו, לשכפל אותו, המון דברים. אבל הבסיס הוא קודם כל לבחור אותו. בואו נראה כאן עוד כמה דוגמאות. עכשיו אני רוצה למשל לבחור מספר אובייקטים בו זמנית. אז אני יכולה לעשות קליק עם עכבר שמאל, להביא את העכבר לכיוון מסוים בסרטוט ולהכיל את האובייקטים האלו, ולהקליק שוב עם עכבר שמאל. והנה בחרתי גם את הטקסט וגם את הקווים פה. זו בעצם נקראת בחירה מלבנית. יש לנו 2 סוגים, יש לנו בחירה ירוקה ובחירה כחולה. על ההבדלים ביניהם אנחנו נעמוד לא בפרק הזה. אם אתם תרצו, אתם יכולים לכתוב בבלוג ואנחנו נעשה עוד סרטון. אז למשל יש לנו את הבחירות האלה שהן נוצרות ומסתיימות בקליק. אם מתישהו, אני רואה את זה פשוט אצל הרבה אנשים, כשמתחילים לעשות בחירה, ואז הם בטעות עשו את הבחירה הזאת, אז כדי לבטל אותה, הם לוחצים על escape, שזה באמת עוזר ומבטל. אבל במקום להביא את היד עד ה-escape במקלדת, שזה כפתור מאוד רחוק יחסית, אפשר פשוט בקליק אחד לסיים את הבחירה. וזה חוסך לנו שניות חשובות בכל פעולה. אז בואו נעשה לזה סיכום קטן. עכבר שמאל, מה שהוא עושה, הוא מסרטט והוא בוחר. אחלה. בואו נראה מה עושה עכבר ימין. עכבר ימין עושה 2 דברים בלבד. הוא פותח תפריט של עכבר ימין, והוא גם משמש כאנטר. בואו נראה דוגמה. אם אני אלחץ על עכבר ימין, ייפתח לי תפריט מסוים עם כל מיני אופציות. בנוסף, אני גם יכולה להשתמש בעכבר ימין כאנטר. בואו נראה דוגמה לזה. נלחץ על escape בשביל לבטל את כל הבחירות במסך. עכשיו אני רוצה לדוגמה למחוק את הטרפז עכשיו שיש לי פה במסך. אני אבחר את כלי המחיקה, שזה המחק פה, ה-erase. אבחר את המלבן שאני רוצה למחוק, או את הצורה שאני רוצה למחוק. עם איזה עכבר אנחנו בוחרים? כל הכבוד, עם עכבר שמאל. וכדי לאשר את הבחירה, אני אוכל לעשות 2 דברים. אני יכולה ללחוץ על Enter במקלדת, אבל אמרנו שוב, מה להביא את היד עד ה-Enter במקלדת, עכשיו אני בכלל עם האצבעות שלי על העכבר בצורה מאוד נוחה, למה שלא נחסוך לעצמנו זמן ופשוט נלחץ על עכבר ימין? תודה, נגמר. אבל תגידו לי, ענבל, אבל יש פעמים שבהם אני רוצה ללחוץ על Enter לעכבר ימין, ופתאום מתפתח לי תפריט. מה עושים בכזה מצב? אז בואו נראה דוגמה לזה. אם עכשיו אני ארצה לסרטט קו, אני אבחר את הפקודה ליין, ואתחיל לעשות קליקים במסך, קליק, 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 הכל עם עכבר שמאל. עכשיו אני רוצה לסיים את ההקלקות, לסיים את הפקודה. מה אפשר לעשות? ישנן מספר דרכים לסיים פקודה באוטוקאד, אבל אחת מהן היא ללחוץ על Enter. אמרנו שבמקום ללחוץ על Enter במקלדת, אפשר ללחוץ על Enter בעכבר ימין. אז בואו נעשה את זה, עכבר ימין, נפתח תפריט. למה נפתח תפריט? למה הוא לא פשוט עשה Enter וזהו?
כי אוטוקאד בעצם אומר לי, תשמעי, אני לא יודע מה את רוצה שאני אעשה פה, יש לי מספר אפשרויות שאת יכולה לבחור מהם, אני לא בטוח שאת רוצה שדווקא עכשיו נעשה Enter. אבל אם את כן רוצה לבחור Enter, יש לך אותו כאן באופציה הראשונה. אחלה. אז במקרה שאנחנו רוצים ללחוץ על Enter, ובמקום זה נפתח עכבר ימין, פשוט נלחץ על Enter עוד הפעם. זהו, כאן. אז בעצם זה כאילו 2 קליקים במקום קליק אחד. אחלה. עברנו על תפקודים של עכבר שמאל, בוא נעשה חזרה, הוא בוחר ומסרטט. עכבר ימין פותח תפריט של עכבר ימין ומאשר, ונשאר לנו כפתור אחד אחרון, הגלילה, ושהוא גם העכבר אמצעי. מה עושה הגלילה? עם הגלילה אני יכולה לגלול פנימה והחוצה, אני פשוט מעבירה את האצבע שלי על גבי הגלגל שבעכבר, ואני עושה זום אין וזום אאוט. אפשר אפילו להיות יותר מדויקים ולמקם את הסמן על גבי מילה מסוימת ועכשיו לגלול. עכשיו אני רואה שאני יכולה למרכז אותו במרכז המסך, את מה שאני רוצה, מאוד מאוד נוח. מה עושה עוד עכבר אמצעי? אפשר עם עכבר אמצעי גם לעשות את הפקודה pan. pan היא פקודה שמאפשרת לי להזיז את הסרטוט ימינה ושמאלה, למעלה ולמטה. הרבה אנשים מתבלבלים בין הפקודה move לפקודה pan. אז בואו נפתור את הבלבול על זה על דוגמה מאוד מאוד נוחה. תחשבו שאתם מסרטטים על גבי דף נייר. הנה למשל כאן, נגיד, עשינו פה בכאילו דף נייר, בואו רגע נבחר אותו עם עכבר שמאל. ותחשבו שאתם ממקמים את הדף הזה על גבי השולחן, ואז מזיזים אותו על גבי השולחן. כאשר אתם מזיזים את הדף, אתם רואים שהדף זז, אבל האובייקטים שנמצאים על הדף, הקווים, הטקסטים, כל זה, לא זזים. הם נשארים באותו מקום בדיוק שהם היו על הדף. רק הדף זז. זו המשמעות של pan. אנחנו לא מזיזים את האובייקטים בתוך הסרטוט, אנחנו מזיזים את הסרטוט כולו. אחלה. אז בעצם סיימנו לעבור על כל תפקודי העכבר. עכשיו נדע איך להשתמש בכל מה שהעכבר יכול להציע לנו בצורה נוחה ומהירה. בפרק הבא נלמד על עוד טריקים ושטיקים שניתן לעשות עם העכבר. בואו נעשה סיכום מהיר ותחזרו אחריי בבית על כל אחת מהפעולות. עכבר שמאל, מסרטט ובוחר. עכבר ימין, פותח תפריט של עכבר ימין ומאשר כמו Enter. ועכבר אמצעי הוא גם גולל זום אין וזום אאוט וגם עושה pan. מצוין, עכשיו אתם יכולים לתרגל בבית. בהצלחה ולהתראות.